קצר הפלפלים קדימה חבריה ומה נראה ומה נשמע ומה בכלל קרה רגע רגע סבלנות מיד הכל נדע אגדות וסיפורים על מלך ומלכה גם נסיכה יפהפייה ועוד ועוד על מה רגע רגע סבלנות מיד הכל נדע אנו הולכים ברגל אופה איי אופה איי המים טובים הצילו הצילו מי קורא לי? הסנפירים נתפסו לי צד הגיג מסכן אתה בסדר? תודה לך תמיד אזכור אותך הולך אזרי הלאה והנה שומע כל הנחה זו אני מלכת הנמלים מה כואב לך מלכונת? אנשים דורכים עלינו הורסים את בתינו אבנה גדר סביב לכן ואיש לא יפריע לכן תודה לא נשכח את עזרתך חזרו לכן גוזלים אנחנו לא יכולים הרגליים דקיקות הכנפיים חלשות לקח אזרי את הגוזלים, הכניס אותן לקן, ונתן להם פרוסת לחם. תודה לך! נגמול לך על עזרתך! ואזרי, שמח וטוב לב, הולך לו אל ארמון המלך. מה קרה? מה השמחה? המלך עורך תחרות. מי שיזכה בה, יקבל את הנסיכה לאישה. הנסיכה? אני רוצה בה. לא כדאי לך. לא תצליח. מה צריך לעשות בתחרות? לא יודעים. המלך תמיד משנה את החוקים. משונה? הנסיכה. אני אזכה בה. מי רוצה את בת המלך? אני מלכי. מניין באת ומה שמך? שמי אזרי. לא שמעתי. אגד עוד פעם. אני אזרי, ואזרי שמי. אנא אבא, הרשה לו להתחרות. מדוע לא? כל אחד יכול להראות את כוחו. אז מה עליי לעשות? עליך למלא 3 משימות, והנה הראשונה. עד מחר בבוקר תחזיר לי את הטבעת הזאת. אזרי המסכן צלל שוב ושוב אחויה את הטבעת לא מצא אפשר להשיב לך על טוב לבך? הטבעת תודה לך דגיג זהב אני לא האמנתי שתצליח להחזיר את הטבעת ועכשיו למשימה השנייה בוא אזרי הפעם מחכה לך עבודה פי 1,000 קשה. את כל הזרעים, עד האחרון, אסוף לתוך 3 שקים. סחור, עד מחר בבוקר. אשתדל מלכי. עבד אזרי ועבד, ואגף כבר כאב, ואפילו את מחצית הזרעים עוד לא אסף. והנה, עייף ונרדם. ועם עלות השמש, אפלה ופלה. מה זה? מי אסף את כל הזרעים? שלום, אזרי. אתה מתפלא? מה? אתן אספתן את כל הזרעים? כן. השבנו טובה תחת טובה. אתה עקשן. נכון, מלכי. עכשיו שמע. הוא מלא את המשימה האחרונה. והיא הקשה מכולן. אתה מוכן? בשביל הנסיכה? אעשה כל עבודה.
אם כן הקשב בחור. מאחורי המדבר הנורא ישנה באר זהב. לך מצא אותה, ואהבה את מה שתראה בתוכה. יצא אזרי לחפש את באר הזהב. הוא חיפש ושאל, אבל איש לא ידע. ימים ושנים הלך אזרי עד שהגיע לנווה מדבר. מי אתם? אינך זוכר? אנחנו הגוזלים, הנשרים, שפעם החזרת לקן החמים. אתם הגוזלים? כמה אתם גדולים? ומה אתה עושה, אזרי? אני מחפש את באר הזהב. מצאת את הבאר. זאת באר הזהב? אתה רואה את הבאר ואת מה שיש בה. אני לא מבין. אני רואה רק את עצמי. אתה בחור זהב שעושה את הבאר לבאר של זהב. בוא, אזרי. אבל מה אבי למלך? את עצמך. הוא ישמח בך. אזרי. סוף סוף חזרתי אלייך, יפתי. אזרי, הטוב שלי. על גמלים וחמורים נרכב למרחקים באונייה ומטוסים ועוד במה נוסעים. רגע רגע סבלנות, מיד הכל נדע. היום נבקר באי ציילון. אי הוא שטח של יבשה המוקף מים מכל צד. בציילון חם מאוד. אך, כמה טוב להתקלח במים הקרירים. שתי האחיות, אינדרני ואירנגני, רוקדות את ריקוד המקלות. כך רוקדים כאן בכל החגיגות. שלום בנות, יש לי משהו בשבילכן. מצאתי את הקופיף לבד יושב על ענף. הבנות שמחות בקוף הקטן והולכות לחפש בשבילו אוכל. זהו רט נסירי, הוא עובד עם פילים המושכים בולי עץ כבדים. רט נסירי אוהב לשחק עם פודי הפיל. תגיד לי, אומר רט נסירי, תגיד לי פודי חביבי, בשביל מה יש לך החדק? לאכול? תאכל בפה, ללעוס בשיניים. אבל החדק, בשביל מה לך החדק? כן, עכשיו ברור בשביל מה החדק. שלום ילדות, אומר רט נסירי. שלום רט נסירי, אומרות הילדות. אינדרני ואירנגני הולכות הלאה. הן רוצות להראות את הקוף לאבא. אבא עובד כאן, במטעי התה. כולם שמחים לראות את הקופיף הקטן. אפילו מנהל העבודה. איפה אבא? שואלות הילדות. תכף יבוא, אומר מנהל העבודה. ועכשיו חזרה לעבודה, אומר המנהל. אלה המטעים. כאן צומחים שיחי התה של ציילון. הנשים כותפות את עלי התה אל תוך הסלים, את העלים מייבשים, ומהם עושים את התה שאנו שותים.
מה יש לכם בכלוב? איזה קוף חמוד, הוא ודאי רעב. תגידו, מה אוכל קוף תינוק כשאין לו אמא ולא יכול לינוק? אבא אמר שילכו אל שרת, והוא יגיד להן מה לעשות. והן הולכות. שרת אוהב בעלי חיים, ציפורים, קופים, והוא מבין גדול בפילים. הוא יודע שאת הפילים העובדים בשמש מוכרחים למרוח בחלב קוקוס כדי שהאור לא יתייבש ולא יסדק. יום יום משפשף ורוחץ שרת את הפילים בנהר. שלום בנות, אומר שרת, מה הבאתן? הילדות צוחקות, נחש אם תוכל. קוף, קופיקו, אתה ילד רע, לאן ברחת? אמא מחפשת אותך. נו, די, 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 אל תפחד ואל תרעד. נחזיר אותך לאמא לינוק חלב. בחבית ועל קרית וסתם כך בחצר נכיר את ביר וגם את עוץ ומי עוד כאן בחוץ. רגע רגע סבלנות מיד הכל נדע. אל חצר הפלפלים, קדימה חבריה. הפלפלים טובים, טריים, עסיסיים. אני גידלתי אותם ביר, אני שתלתי והשקיתי. כך נאה ויפה, השניים מתחילים להסתדר זה עם זה. גם הענבים טובים, מתוקים. אבל לאן הלכה ניקי? התרגלת לאכול פירות, ביר. זה טוב, בגלל הוויטמינים. נחש מה מצאתי. אל תבלבלי, ניקי. אוצר, ביר. אוצר, מצאתי אוצר. בחיי, ראיתי במו עיניי. מה ראית? מאחורי האסם גיליתי חדר סודי. ואחר כך? ראיתי אוצרות, המון אוצרות. נו, באמת ניקי לי. ביר ביר, תאמין לי, חדר מלא. הגידי ניקי, את מבדילה בין ממש לנדמה לי? מה זה? אוף, זאת לא יודעת כלום. אז תגיד לי. טוב, הקשיבי. כשאוכלים ענבים, זה ממש. וכשעליהם רק חולמים, זה נדמה. ביר ביר, אתה נורא חכם. השניים שקטים מאוד. מי יודע מה הם עושים? ביר ביר, תסתכל, אוצר. אוצר, סתם גרוטאות, אנטיקות. מצאתי תיבת קסמים. תיבת קסמים? סתם קופסת פח ריקה. אולי מלאה? איך פותחים אותה? אוי, מלא הידי. אוי, מלא. מפלצת, אוי. שתוק, תפסיק כבר. תפסיק להסתובב שם. לא אני מסתובב. זה החדר מסתובב. אני לא יכול יותר, הצילו. שקט ביר. פסל כסל גולם עץ, מה אתה פה מחפש? שקט ביר, אל תעליב אותו. אולי הוא בן מלך? מה? הגולם הזה? בעצם את צודקת, שמעתי כבר סיפורים כאלה.
ואולי יש לו מקום עם... עם אוצרות של זהב? אולי, אולי. אולי, אולי, אולי נגלה עכשיו את הזהב? בכל זאת יש בך משהו, ניקי. שכל בראש, זה מה שיש לי. קדימה, מחפשים זהב. איפה השניים? השקט לא תמיד מבשר טובות. את זוכרת את הלחש? ניקי, תגידי את. יער שער, עץ ענף. יש כאן ראש ויש זנב. יש עכבר וחטלטלת. יש חלון ויש גם דלת. אין ארנבת, יש ארנב. מצא אתה את הזהב. אוכל, קדימה אוכל. אני מחפשת זהב, והוא שר על אוכל. מה יש? אני רעב. מצחיק אחד. אני מצחיק אותך? תכף נראה. טוב, נראה. ניקי. הביתי. ניקי, זהב זורח. אנחנו עשירים, ביר. נוכל לקנות הכל. פלפל, מלפפון. ולעוץ חסה במיליון. יפה, אבל במה תקנו כה הרבה? במטבעות של זהב. זהב? מה את מדברת, ניקי? הסתכל, לעוץ, נוצץ, הכל נוצץ. נכון, נוצץ, אבל לא זהב. לא זהב? אולי השוקולד עוד לא ישן ואפשר לאפות עוגה. עוגה? מזהב? כן, ממטבעות שוקולד מצופות נייר זהב. רימו אותנו. מה אמרת, ביר? מה פתאום? מישהו שכח כאן את המטבעות, וזהו. טוב, בוא נשחק. ואולי גם נלקק? היום נאכל עוגה טובה. לא הכל דמיון, נכון? נכון, ניקילי. השוקולד הוא של ממש, והדמיון הוא הזהב. בחצר הפלפלים המון המון דברים, גם חדשים גם מוכרים, מאוד מעניינים. אל חצר הפלפלים נשוב ונחזור, עוד נטייל, עוד נבקר, שלום להתראות.